וכך כותב הזוהר הקדוש בספר בראשית, בפרשת בראשית, על אנשי הערב רב שיכשילו את עם ישראל באחרית הימים בגלות הרביעית. ואומר הזוהר, וחמש מינים הם בערב רב, והם נפילים, גיבורים, ענקים, רפאים, עמלקים, ומאלה שנשארו מהם בגלות הרביעית, הם ראשים בקיום הרבה, והם עומדים על ישראל ככלי חמאס, ועליהם נאמר בפסוק, כי מלאה הארץ חמאס מפניהם. אלו הם העמלקים. הזוהר אומר שהם יהיו אנשים בעלי תפקידי מפתח, עם השפעה, גם בעולם החילוני הכפרני, וגם בעולם התורה. הזוהר מפרט, גיבורים מין של אישי, עליהם נאמר, אמה גיבורים ואנשי השם, והם מצד של אלו שנאמר בהם, הווה נבנה לנו עיר ונעשה לנו שם, שבונים בתי כנסיות ומדרשיות, ושמים בהם ספרי תורה ואתרה על ראשם, ולא לשם השם, אלא לעשות להם שם בר מינן. זהו שכתוב, ונעשה לנו שם. באחרית הימים, אומר הזוהר, יהיו חלק מאנשי הערב רב, בני תורה, ראשי ישיבות. הם יפתחו מוסדות של תורה, אבל לא לשם שמיים, אלא למען הכבוד האישי, המעמד החברתי. כך כותב אמרכו, תלמידו המובהק של הארי הקדוש בהקדמה לספרו עץ החיים. וכך מקובל מפי הבעל שם טוב הקדוש ותלמידיו הקדושים, כי קודם ביאת המשיח יהיו הרבה מהמנהיגים וראשי העדה אנשי הערב רב, ואינם נקראים רבנים אלא רעבנים שמביאים רע לעולם. ואמר הגאון הצדיק רבי משה שבאב זכר צדיק לברכה, המשגיח בישיבת גסטד, באחד השיחות שלו שמסר לתלמידיו, כוח הצניעות הנובע ממידת הבושה הוא אחד הדברים הדבועים עמוק בעם ישראל. ואומנם עד הדור האחרון היו ישראל מצוינים במידה זו, אלא שלדאבון לב התערבבו הערב רב בכלל ישראל ופגעו גם ביסודות הצניעות של העם. הם הכניסו חוצפה ועזות בתוך כלל ישראל, כמו שקורא הזוהר הקדוש פרשת נסו על נשים שהולכות בחוסר צניעות. הרחמן יצילנו מהחוצפה שלהן, כך כותב הזוהר. האמת היא שאי אפשר לקבוע מי שייך ומי לא. זה יהיה בעזרת השם יתברך התפקיד של מלך המשיח. אבל הזוהר נותן סימן ומסביר את ההבדל שבין אנשי הערב רב לעם ישראל. שבערב רב אין בהם מידת הרחמנות של אברהם אבינו, והם יכולים להיות בני תורה מכובדים כאילו צדיקים, אבל אין להם רחמנות על אחיהם היהודים. הם דורכים על כל מה שמפריע להם בדרך כדי להגיע למטרה, לעשות לנו שם בר מינן. מה שבטוח, עם ישראל כולם צדיקים. הערב רב זה רק אחוז קטן מאוד ששולט ומשפיע עלינו לרעה, כמו בחטא העגל. הם היו בקושי על פית האחוז. הבעיה היא שהעם נגרר אחריהם כמו עדר, ולכן נהרגו כל כך הרבה מעם ישראל בחטא העגל, מכיוון ששתקו. ברגע שאתה שותק ולא מוחה, אתה שותף לעבירה. ולכן גם פגע מידת הדין בתקופת חורבן בית המקדש קודם כל בצדיקים דווקא. ולמה? מפני ששתקו ולא מחו. על זאת חייב כל יהודי להתעורר. אסור לשתוק. צריך למחות על חילול השם הנורא של חוסר הצניעות שרואים בתוך עולם התורה, בתוך מוסדות של תורה. מי שיושב ושותק יתבע על זאת, הוא ישלם מחיר כבד חס ושלום. צריך לשמוע לגדולי הדור בלבד, הצדיקים האמיתיים שבדורנו, להתפלל על זה שהשם יכוון אותנו לצדיקי האמת שבדור. צריך לעמוד על עקרונות היהדות בעוז וללא מורא. הצניעות, הקדושה, הרחמנות, החסד, אהבת חינם, לאהוב כל יהודי ללא קשר לארץ המוצא שלו, חילוני או דתי, לאהוב את כולם, לרחם על כל הטועים שלא יודעים את האמת.